הולך לו 10 שקל על שולחן. לאחר 5 ימים, החמש רוסית מופיעה ו10 שקל פוגש אותה. ולאחר מספר שנים, נולד להם בן. ועוד בן. ועוד בן. ועוד בן. עד שהם נהיו משפחה מרובת ילדים. ואז הילדים התבגרו. ואז הם הביאו ילדים משלהם. ואז האמא נהייתה לסבית. ואז ההורים מתו. בסוף.